טוב, אז כשאנחנו חושבים על יהודים במלחמת העולם השנייה, מה התמונה הראשונה שקופצת לראש? לרוב אני חושב שכולנו נסכים, התמונה היא של קורבנות, של השואה. וזה כמובן, זה נכון, זה חלק עצום ומרכזי בסיפור. אבל, וזה אבל גדול, יש פה עוד פרק. פרק שלם, ענק, חזק, שלרוב איכשהו נשאר קצת בצל. וזה הסיפור שאנחנו הולכים לספר היום. סיפורם של הלוחמים. 1.5 מיליון, בואו נעצור רגע על המספר הזה. זה לא סתם עוד נתון, זה מספר עצום, זה צבא שלם. וזאת בדיוק השאלה שיושבת בלב של כל מה שנדבר עליו. איך סיפור כזה על התנגדות ולחימה בסדר גודל כזה, איך הוא נדחק ככה לשוליים של הזיכרון ההיסטורי? אז בדקות הקרובות אנחנו הולכים לפרק את הסיפור הזה. נבין את המספרים, את המניעים שמאחוריהם, וגם נשמע כמה מהסיפורים האישיים. אוקיי, אז כדי באמת להבין את העוצמה פה, חייבים להסתכל על התמונה הגדולה, הגלובלית. זאת לא הייתה איזו קבוצה קטנה פה ושם. אנחנו מדברים על תרומה בינלאומית אדירה למאמץ המלחמתי נגד הנאצים. המספרים שמופיעים כאן, הם פשוט מספרים סיפור מדהים. בואו נתמקד רגע בשתי המעצמות הגדולות. יותר מ500,000 יהודים שירתו בצבא ארצות הברית, ועוד 500,000 בצבא האדום של ברית המועצות. רק שתיהם ביחד זה כבר יותר מ1,000,000 לוחמים. אבל זה ממש לא נעצר שם. תראו את הרשימה, זה ממשיך. יותר מ100,000 מפולין, 60,000 מבריטניה, 30,000 מהיישוב פה בארץ ישראל, ועוד בערך 250,000 מעשרות מדינות אחרות. זו תופעה עולמית, חד וחלק. וזה לא היה רק עניין של כמות, של מספרים, זה היה גם עניין של איכות, של הובלה. הנתון הזה הוא פשוט מדהים. הוא מראה שחיילים יהודים לא רק היו שם בשורות, אלא הם גם הובילו, פיקדו והגיעו לדרגות הכי בכירות שיש. זאת אומרת, הם ממש השפיעו על איך שהמלחמה התנהלה. אז מה בעצם הניע 1.5 מיליון גברים ונשים יהודים לקום ולהצטרף למאבק הזה? כמו שנראה ממש, התשובה היא די מורכבת. זה שילוב של כמה גורמים ממש חזקים. אפשר לחלק את זה ל3 מניעים עיקריים, שבדרך כלל פשוט פעלו ביחד. קודם כל, נאמנות לאומית פשוטה. הם היו אזרחים אמריקאים, בריטים, פולנים, והם התגייסו להגן על המולדת שלהם. שנית, הייתה האידיאולוגיה. המלחמה בנאציזם נתפסה כמלחמה על הדמוקרטיה, על העתיד של העולם החופשי כולו. ומעל כל זה, כמובן, רכפה הזהות היהודית. ככל שהחדשות הנוראות על מה שקורה באירופה התחילו לזרום, ככה התחזקה ההבנה שזאת מלחמה על עצם ההישרדות של העם היהודי. והרצון לנקום הוא הפך להיות מנוע אדיר, גם אישי וגם קולקטיבי. כדי להבין איך כל המניעים הגדולים האלה נראים בחיים האמיתיים, בואו נתמקד בסיפור של אדם אחד. סיפור שמנקז לתוכו את כל הסיפור הגדול. תכירו את רב סרן לאוניד בובר. גיבור מלחמה, מפקד טנקים יהודי בצבא האדום, שלחם בקרבות השריון הכי גדולים בהיסטוריה, כמו קרב קורסק. הוא דוגמה כל כך חיה לאומץ לב ולמנהיגות היהודית בשדה הקרב. תקשיבו למילים האלה. יש פה עוצמה אדירה. בובר לא מדבר רק על ניצחון צבאי, על כיבוש שטח, הוא מדבר על ליישב את החשבון. והוא נוקב בשם באבי יאר, אתר הטבח הנורא של יהודי קייב. בשבילו ובשביל כל כך הרבה כמוהו, כל צעד שהם התקדמו מערבה לתוך גרמניה, היה עוד צעד בדרך לנקמה. נקמה אישית ולאומית. עכשיו, חוץ מהחיילים הבודדים שהתגייסו כל אחד לצבא שלו, קרה פה בארץ ישראל שלפני קום המדינה משהו ייחודי. היישוב היהודי ארגן יחידות לוחמות משלו, שפעלו בתוך המסגרת של הצבא הבריטי. אחת הקבוצות הכי מפורסמות היא כמובן צנחני היישוב. זאת הייתה קבוצת עילית קטנה של מתנדבים, גברים ונשים, שנבחרו למשימות הכי מסוכנות שאפשר לדמיין, לצנוח בלב השטח שכבוש על ידי הנאצים. המשימה שלהם הייתה בעצם כפולה. על הנייר הם היו צריכים לאסוף מודיעין בשביל הבריטים, אבל הייתה להם עוד משימה. לא רשמית, אבל אולי חשובה אפילו יותר. ליצור קשר עם הקהילות היהודיות שנותרו שם, לנסות לארגן מבצעי הצלה והתנגדות. זו הייתה כמעט משימת התאבדות. מתוך 32 הצנחנים, 7 נתפסו והוצאו להרוג, ביניהם חנה סנש וחביבה רייק. ובניגוד מוחלט לפעילות החשאית של הצנחנים, הייתה הבריגדה היהודית, או החטיבה היהודית הלוחמת. כאן כבר לא מדובר במשהו סודי, זה היה כוח צבאי רשמי, גלוי, חטיבה שלמה של כ5,000 חיילים, כולם מתנדבים יהודים מהיישוב. אבל אתם יודעים, מעבר ללחימה עצמה, אולי הדבר הכי חזק פה היה הסמל.
בואו נחשוב רגע על המשמעות של זה. אחרי 2000 שנות גלות, חיילים יהודים צועדים בתוך אירופה, נלחמים בצבא הגרמני, ועל הסרבל שלהם מתנוסס מגן דוד. זה היה הרבה יותר מסתם סמל צבאי. זו הייתה הצערה היסטורית של ממש. יכול להיות שהתרומה הכי משמעותית של הבריגדה אפילו לא הייתה בקרבות עצמם, אלא דווקא במה שקרה מיד אחריהם. כי עם סוף המלחמה, החיילים האלה הפכו לסמל של תקווה בשביל שארית הפליטה. חיילי הבריגדה לא פשוט ארזו את הדברים וחזרו הביתה, ממש לא. הם נשארו באירופה והתחילו לנוע בין מחנות העקורים, לחפש ניצולים, להביא אוכל, בגדים ובעיקר להחזיר תחושה של גאווה ואחווה יהודית. רק ננסה לדמיין את המפגש הזה, מהצד של הניצולים. אחרי שנים שבהן סמל המגן דוד היה סימן להשפלה, לרדיפה, למטרה על הגב, פתאום מולם מופיעים חיילים. חיילים חזקים, מאורגנים, דוברי עברית, שעונדים את אותו הסמל בגאווה על המדים שלהם. זאת הייתה הוכחה חיה, נושמת, שהעם היהודי לא הושמד, שהוא חי ושהוא נלחם בחזרה. ההתרגשות פשוט בלתי נתפסת. וזאת השאלה החשובה שצריך להישאר איתה. להכיר את סיפור הגבורה הזה, זה לא בא להקטין חלילה את גודל האסון. זה בא להוסיף לו מימד של בחירה, של התנגדות, של כוח. זה הופך את הזיכרון ההיסטורי מתמונה חד-מימדית של קורבנות פסיביים לתמונה מורכבת הרבה יותר. סיפור של עם שנרדף, נטבח, אבל גם ידע להילחם בחזרה. ובגדול,